שלום לכם, שוב קינגי, והפעם במדריך לדיאבלו 3 ברמת קושי אינפרנו. הרבה שואלים אותי איך אני משחק וויזרד ומה בדיוק אני עושה, אני רוצה להראות לכם. אז ככה, אני משתמש בארבע יכולות מרכזיות ואני אראה לכם רק את הסקילס שלי. זה נראה ככה. הסקילס שאני משתמש בהם זה דיימון סקין, קולדאון מצוין כדי לספוג נזק. אני משתמש ברון שבעצם נותן לי לספוג כפול נזק, זה נותן לי שילד שבערך 21,000, מונע ממני לקבל וואן שוט. ונום היידרה, ההידרה בעצם תוקפת מטרה, נותנת לה מכה ישירה של כמות מסוימת של נזק לפי ה-weapon damage שלי, ושמה לה דוט שעושה סטייקינג. הדוט הזה זה בעצם שלוליות רעל על הרצפה, כל מי שעומד בו חוטף את הנזק, בגלל זה היא מאוד מאוד חזקה, ואני אישית מאוד מאוד אוהב את ה... את הקונספט שלה. הסקיל השלישי שלי זה אנרג'י ארמור, בגדול הוא מגדיל את הארמור שלי, אבל יותר מזה הוא נותן לי 5% קריט, כי זה הרון שאני לוקח. והדבר האחרון שאני משתמש בו זה בליזארד. הסקיל יחסית חדש, אני צריך את זה פשוט בשביל אינפרנו, כי באינפרנו, מי שלא יודע, לאליץ יש טיימר, אי אפשר פשוט לעשות להם קייטינג לנצח, 5 דקות והם הורגים אתכם. הם שמים לכם פשוט באף ששם לכם דוט של... שפשוט יהרוג אתכם מהזמן, אי אפשר ממש להתמהמה. ואז זה אומר שאני רוצה לנצל את הפויזן היידרה שלי עד הסוף, וברוב הקבוצות זה עובד, בגלל זה אני משתמש בזה. עכשיו, הסיבה שאני רוצה בעצם להרוג כמה שיותר קבוצות של אליץ ולא לדלג על מובים ועל קבוצות וכל זה, זה בגלל שכל קבוצה של אליץ שהורגים מקבלים באף שנקרא נפילים זמייט או משהו עם נפילים, שהרעיון שלו הוא שזה מגדיל את הסיכוי שאתם, של זהב ו... magical items ב-15%, זה עושה סטייקינג ל-5 פעמים. בגלל זה עכשיו כשאני ארוג אותו, למרות שברמת nightmare ורמת hell לא קיבלתי אפילו magical אחד, כלומר אפילו לא אייטם אחד צהוב, פה אני אקבל 2, וזה בעצם סוג של הבטחה שאני אקבל חפצים כשאני אורג בוסים חשובים גדולים. טוב, אז מה הליץ' קינג הזה, הסקלטון קינג, או איך שלא קוראים לו, מה הוא עושה? אם אני עומד במלא, הוא מנופף בנשק שלו וזה עושה טונות של נזק, אז אני משתדל לא לעמוד במלא בכלל, משתדל לעמוד כל הזמן בריינג' בטווח ממנו. כשהוא רואה שאני בריינג', הוא מזמן עליי שני גלים של אדס. תמיד הוא יזמן אותם בצורה קבועה, תשימו לב, אחד עליי ואז את השני עוד פעם קצת יותר נמוך ממני או קצת יותר גבוה, אז תלוי איפה אני עומד במפה, אבל מאוד קל לראות איפה זה הולך להיות. איך שאני רואה את הגל הראשון, אני זורק עליו בליזארד, אני זורק גם על הגל השני בליזארד, ואז אני מזמן הידרה. ההידרה מתחילה לתקוף את השלדים ובעצם משאירה שלוליות רעל על הרצפה. אני יודע שברגע שהוא סיים לזמן שני גלים, הוא הולך לעשות עליי את הצ'ארג' ואת הסווינג שלו, אז אני מפעיל דיימונד סקין ישר שאני רואה שהוא עומד לעשות עליי צ'ארג', זה בעצם סופג את רוב הנזק שלי ואת הנזק שהוא רוצה לעשות לי. אני לא מקבל נזק ובעצם ככה אני, תסתכלו שרוב הקרב אני נמצא כמעט על 100%. מדי פעם הוא נותן לי איזה קף קטן, אבל זה לא רציני, כי השלדים משאירים את הבאבלס שממלאים לי את החיים. היה רק קטע אחד שהייתי צריך פה שיקוי, אם אני זוכר נכון, כל השאר די פשוט. זה בגדול כל העניין, לזכור לשים את ההידרה כל הזמן, כאילו כמה שיותר. אתם רואים שאני לא שולט בזה עדיין מספיק טוב. בליזארד כלי מצוין לקרבות האלה בכלל, לאינפרנו עד עכשיו הוא עזר לי מאוד. וזהו בגדול, ההתקפות שלי זה שוק פולס עם רון שעושה שהוא עובר דרך כל היריבים שלו, ובעצם ארקיין אורב עם הרון הראשון או בלידרייט, אני יודע, משהו כזה, בשביל לעשות הרבה נזק. זה כל הסיפור, ממש פשוט, ממש נחמד, ואפילו הקומפניון שלי אני חושב הסדינג עכשיו של רמה 60. אז תודה שהצטרפתם, ובקרוב אני מקווה הבוטשר.